שמי ריקי טסלר, אני דוקטורנטית בבית ספר לבריאות הציבור. בעצם את עולם הספורט אני מכירה עוד מילדות. באיזשהו שלב עם הלידות וכל המעברים, יש איזשהו תהליך שבו אתה קצת עוצר את העניין הזה של הספורט ובעצם נמצא במעגל המשפחה יותר. בכל מקרה זה משהו שהוא חבוי אצלך, ואני חייבת לומר שעד לפני שהגעתי למסגרת הזו רצתי לא באופן קבוע, לא באופן סדיר, זה היה תלוי במצבי רוח, וברגע שהשתלבתי לקבוצה פשוט אין מילים לתאר גם את ההרגלים שסיגלתי תוך כדי האימונים וגם את הצורך, קודם כל את הצורך הבסיסי של פעמיים בשבוע לצאת לאימון ולהתאמן כפי שצריך במסגרת שהיא מסגרת בונה, היא מה שנקרא חנוך הספורטאי על פי הרגלו. זאת אומרת, זה משהו שאתה מתקדם תוך כדי הקצב שלך, ביחס אישי, ביחס שבו אתה מרגיש שייך. הקבוצה, הדינמיקה בקבוצה היא דינמיקה מאוד מאוד תומכת, הגילאים הם גילאים שונים, ובאמת יש איזושהי חוויית ספורט עצומה כאשר אתה משתתף בקבוצה שכזו. ומצאתי גם את הספורט בכלל, אבל את המסגרת הזו של קבוצה כמשהו שהוא מאוד משחרר, כמשהו שהוא באמת מפיג את כל המתחים הקיימים כתוצאה מכל המעגלים. יש לנו גם לחצים במעגלים של המשפחה, גם במעגלים הלימודיים, גם בכל המעגלים, וזה מקום שבו בהחלט, קודם כל אני גם ערנית יותר, אני מרוכזת יותר, ואני בהחלט גאה להיות שותפה למרוץ חיפה. דבר חשוב נוסף הוא מה שנקרא נאה דורש נאה מקיים. זאת אומרת שברגע שאנחנו במסגרת כזו, אנחנו נותנים דוגמה אישית לילדים שלנו. בעלי ואני בעצם מגדלים 3 בנים מתבגרים, בני 17, 16 ו-15. אין ספק שהבית משדר ספורט, גם הילדים צופים בהורים, רואים את ההנאה הגדולה שבאה כתוצאה מהפעילות הגופנית, והם גם מקבלים, בניי פה, תכף תראו אותם משתתפים במרוץ. אין ספק שזה משפיע, זה מחלחל, וזה הדבר, הדוגמה האישית היא הדבר המהותי ביותר בגידול הילדים לפעילות גופנית. ממליצה בחום רב, זה באמת לשמור על נפש בריאה בגוף בריא.